זה כפר, זה היה כפר יהודי. ישו היה כאן, ביקר, זה אחד משלושת הכפרים כאן בסביבה שהוא ביקר וניסה לשכנע אותם. נוצרים מגיעים ומבקרים פה כי ישו היה פה. פעם ממשיך, ובקצה מצאו שם סרקופג, זאת אומרת סרקופג? כן, שכנראה שם היה... היה בית עלמין? בית עלמין של הכפר, כן. איפה הרכיבו את הטלוויזיה? זה הלך וירד. עם הכיבוש הערבי במאה השישית-שביעית, כבר לא הייתה פרנסה כזאת טובה, זאת אומרת, כבר השמן, כבר לא ניהלו כלכלית את המקום, ואז הכל הלך ודעך. Otra vez salimos a pasear en familia. Ahora viajamos a la costa norte del mar de la Galilea, a un poblado que 2000 años atrás fue uno de los más ricos de toda esta región. Temprano por la mañana salimos con rumbo norte, en la región norte de Israel. Sé que muchos se preguntarán si habremos perdido la razón, si le hacemos caso a las noticias. Pero nosotros nos sentimos muy seguros en nuestro país y no perderemos la oportunidad de pasear, aún a pesar de las noticias. Llegamos al Parque Nacional Corazim y allí conocimos a Miri, una vecina y voluntaria de guía de turismo que nos guió por todo el lugar. נראה לכם את המקום, מקום מאוד, אני מאוד אוהבת אותו, זה כפר, זה היה כפר יהודי, משהו שהתחיל בערך 100-200 לפני הספירה עוד, וגדל והתפתח בתקופה אחרי חורבן הבית, פחות או יותר מקביל לתחילת התקופה הביזנטית, שאצלנו זו תקופת התלמוד והמשנה. אוקיי, 150 שנה אחרי ישו, בוא נגיד. אחרי ישו, אני חושבת שזה אפילו יותר, התפתח, הגיע לשיא במאה השלישית, הרביעית, ואז ישו היה כאן, ביקר, זה אחד משלושת הכפרים כאן בסביבה שהוא ביקר, וניסה לשכנע אותם ללכת בדרכו, והם אמרו לו, עזוב, לא קיבלו אותו, ולכן בברית החדשה יש פסוק שאומר שהוא בעצם מזהיר אותם, מקלל אותם ואת בית ציידה וזה, אוי לכם על זה שאתם לא מקבלים בעצם את אוקיי, את ההודעה שלו. כן, אבל המקום בגלל זה הרבה מאוד נוצרים מגיעים ומבקרים פה, כי ישו היה פה. גם חשוב לדעת למוסלמים, אם אתם רואים פה, יש פה קבר שייח. כאן. כן, בתקופה מאמינים שהיה קבור פה שייח בשם רמדאן קרזה, מזכיר את השם קורזים, בדואי, הוא כנראה היה מחיילי סלאח א-דין ומכובד, והוא מאמינים שהוא קבור. למה מכוסה? חברי השבט של טובא זנגריה. הם באים לכאן, נהוג היה לבוא לפה ליד הקבר לעשות סולחות. אתם רואים את כל הקונוסים האלה? זה קונוס ויש גם את החלק העליון. בעצם זה אבן ריחיים, וכזאת. אוקיי. הם בעצם ריחיים של חמור, זאת אומרת, טוחנים זה לבחינת דגנים. הדגנים שגדלים פה באזור מאוד משובחים. הם אוהבים מאוד את אדמת הבזלת, ולפי מה שאנחנו יודעים, כאן בעצם צמחה אם החיטה בכל האזור הזה. זו החיטה הלא מעובדת, מכאן זה היה ברמה מאוד משובחת, מאוד טובה. לא הביאו את זה לירושלים, לבית המקדש, בגלל שזה היה רחוק, אבל גידלו את זה פה. מה שאתם רואים פה, זאת מקווה טהרה. מקווה טהרה. זה מה שרציתי שם תמיד יש מים. כן? תמיד? תמיד יש, תראו שיש מים. אפשר להסתכל? כן, תיכנס ותראו מהצד השני, או בוא ניכנס הנה, כאן, כן, בטח. הנה המקווה.
וואו, בטח שיש מים. לא רק זה, נחמד מכאן לצלם את האנשים שמשתתפים במים פה. כן. אני תמיד, את יכולת, אנשים מצטלמים. בתוך המים, כן. וואו, וואו. לא לניקוי. לא, בסדר. זה לא לניקוי. עכשיו זה לא לניקוי. לא, בסדר. אבל זה מקווה שהשתמשו לפני 2000 שנה. זה לא משהו חדש שעשו עכשיו. וואו. תסתכלו על הגג של המקווה. אוקיי. הגג עשוי מקורות בזלת כאלה גדולים. ובעצם כל הבתים בעצם בנויים עם גגות עם קורות כאלה. ולכן, תראו כאן בית למשל. זה בית. זה בית של מישהו עשיר, נכון? כן, אולי זה היה משהו... אנחנו לא יודעים בדיוק אם זה של מישהו עשיר או של משהו ציבורי, אבל מה שחשוב לראות שיש בתוך ההיכל של הבית, יש או קשתות, כן. או משהו שנראה כמו אנחנו קוראים לזה חלונות כורזים, כי פעם ראשונה גילו את הקירות האלה כמו חלונות בכורזים, אבל יש את זה גם בעוד מקומות. ואחר כך גילו את זה במקומות אחרים. מה שאתם רואים פה, בתוך החלל צריך קירות שמפרידים, שאפשר להניח עליהם את הגג שהוא בנוי מקורות כאלה, בצורה כזאת, לאורך. משתמשים כאלה כעמודים כדי להזיג את הגג. בדיוק. למה לא קשת וכזה? כי כנראה שזה היה הקיר שהפריד בין הבית לבין חצר פנימית, ששם הם החזיקו את הבהמות. אוקיי. ואז הם יכלו להכיל את הבהמות על המקומות האלה. זה אחד השימושים שחושבים שאולי היה. כן. זה נראה הכל השערות. עכשיו, זה מרכז העיר, ובמרכז העיר, מה הכי קרוב למרכז העיר ולמקום הזה? הכנסת. בית הכנסת, בדיוק. הכנסת. מצב מצוין. מצוין. גם החליפו לו לפני שנתיים את הרצפה, והמשיכו בסגנון הזה של מה שהיה. נראה בית הכנסת של השירים. רגע, זה ממש בית כנסת של השירים, הוא ענק, הוא מאוד, אתם תראו את הציטוטים, את הדברים שהיו בפנים, וזה מראה כמה שהכפר הזה היה עשיר. כן. עדיין לא יודעים אם זה היה ככה או ככה, אבל בכל אופן היו שתי קומות, וכאן היה גם מלון כזה, מין גג כזה משולש, עם כל מיני פיתוחים ודברים מאוד יפים. כאן היה באמצע הגוף הזה של הנשר, שזה נראה כמו אננס כזה. תסתכלו לקישוטים, לסיטוטים היפים. תראו כאן למשל, יש פה סצנה של, מה אתם רואים פה? ענבים. כן, ענבים. עשיית יין. כל האלה היו בפנים. הוציאו אותם החוצה, אנחנו המתנדבים לא אוהבים את זה, אנחנו אהבנו אותם כשזה היה בפנים. כן, אבל היה על הרצפה? כי נפלו? לא נפלו, הם היו בפנים, מצאו אותם בתוך בית הכנסת. המורכבים? זה לא היה חלק מהבית כנסת. זה היה חלק מבית הכנסת, אלה קישוטים שהיו בתוך בית הכנסת. פרצופים יש כאן, זה מבנה ציבורי, ובמבנה ציבורי היהודים בתקופה הזאת בנו דברים כקישוטים. תראו כאן למשל, יש פה דמות של, אנחנו קוראים לה מדוזה. מדוזה. אני לא יכולה להבטיח לכם שזה באמת, כן? זאת. עם השערות האלה והנחשים. אני לא יכולה להבטיח שזה מדוזה, אולי זה אל השמש, אולי, לא יודעת. אבל אנחנו מניחים שזה מדוזה. אבל הנה זו דמות שהייתה בפנים, בתוך בית הכנסת. אני אהבתי אני רואה שם עכשיו מאיפה הם מגיעים.
זה חלק מהבנייה של בית הכנסת. בית הכנסת היה בשתי קומות. והם היו פה. וכל הדברים האלה היו כאן מסביב ולמעלה, ובכל כן אתם תראו את זה מהצד. עכשיו תסתכלו פה, אתם רואים שיש פה שני סגנונות. של המדרגות? היה בית כנסת אחד שנהרס, אוקיי. ובנו מעליו בית כנסת שני. את אומרת אחרי הרעידות אדמה? כנראה אחרי רעידות אדמה. או, איזה יופי. כן. עכשיו, זה עמוד מתוך ארון הקודש. זה. עכשיו, זאת רפליקה. זה לא המקורי? זה מקורי, זאת רפליקה. עמוד אחד, עמוד שני. וכאן עמדה קונכייה מעל. אביב? נכנסו מפה, יש 3 כניסות, אם אתם כן. רואים. אחת ראשית ועוד 2. כן. נכנסו והתיישבו. כן. ומי שאיחר, כולם ראו אותו. נמצא פה באמצע. כן. ושוב, זאת גם רפליקה. אוקיי. המקורי גם נמצא במוזיאון. כתוב פה באותיות עבריות, ארמיות, זה בארמית. כן. זכור לטוב, יהודה ענבר ישמעאל. זה מי שנתן כסף. כן. אז קוראים לזה קתדרה דה משה בדרך כלל לכיסאות האלה, כי יש גם אפשרות שיכול להיות שכאן שמו את הספר ומי ישב ככה ועשה את הדרשה. אבל הסברה הנפוצה היא שבאמת על כיסא כזה ישב התורם של בית הכנסת, כחלק מהכיסאות שכאן מסביב בצורה מכובדת. וכאן אנחנו כבר מדברים על מבנים ששוחזרו, שהיו, אבל שוחזרו, כי תראו איך זה נראה. זה כמה זה? תראו את זה. כמה זה? אומרים חלל, עם הקשתות שמפרידות. אז אני לא יודעת אם זה היה מבנה תעשייתי או מבנה מגורים, אבל זה הבית. יש תמיכות ואת הקורות של הגג היו מעמידים לאורך בצורה כזאת בין קיר לקיר. שאלה, זה הכל משופץ, נכון? מה זה משופץ? זה לא, כל הדברים פה, אני לא יודעת איך זה נמצא, זה שוחזר, אבל הכל היה פה, זה לא משהו על הרצפה ואחר כך? הבסיסים היו. כן. הבסיסים של הבתים היו, אלה היו המקומות. אחר כך אתם יכולים לראות את השיפוץ לפי הקו הזה. כן, יש, בדיוק. כמו במצדה שיש קו. זה שוחזר, בדיוק. אבל אתם רואים החלונות זה כבר מתקופה אחרת, זה תקופה ערבית, זה תקופה ממלוכית. כן. כאלה קטנים, זה כבר לא הסגנון היהודי. נכון. אבל רגע, איפה הרכיבו את הטלוויזיה? רק עשינו את הסייד עכשיו. וכאן הייתה תעשיית שמן זית. שופכים לכאן את הזיתים. כן. חמור, יש פה עמוד, יש פה מקל כזה והחמור מסובב את האבן הזאת. היום היא קבועה פה, אבל זו אבן שמסתובבת ומרסק את הזיתים, ריסוק ראשוני, קוראים לזה גפת, מה שיוצא בזה. הזיתים מרוסקים, שמים אותם בעקלים, בסלים גדולים עקלים, ושמים אותם, וזה גם ראיתם שם בכניסה, אחד על השני, על הדברים העגולים האלה. עכשיו, כאן יש מבנה כזה, עמודים ועמוד כזה, ובורג שלוחץ על הזיתים המרוסקים, ואז יוצא השמן, מכאן נופל לתוך הבור, ומכאן נוספים אותו. אוקיי. איפה היו את העצים? אז זהו, אנחנו לא יודעים מה קרה בעצם שנעלמו כל עצי הזית שהיו פה.
אני יכולה להגיד לך שהם חיים טוב. יש פה כמה עצים. כי אצלנו למשל, לנו יש 70 עצים כן, אצלנו. אבל של הזמן הזה? כי... לא, זה של עכשיו. אבל של הזמן ההוא, אנחנו לא יודעים, אין הסבר מפורש מה קרה לעצים האלה. כן, זה הלך וירד. עם הכיבוש הערבי במאה השישית-שביעית, כבר לא הייתה פרנסה כזאת טובה, כן. זאת אומרת, השמן כבר לא ניהלו כלכלית את המקום, ואז הכל הלך ודעך. לא היו פה אלימות או דברים, אלימות או משהו, פשוט הלך ודעך, אנשים עזבו את זה. הבנתי. עוד פעם רציתי להגיד לך תודה רבה על השיתוף פעולה, על האופי שלך, על הכל. באמת נהניתי להכיר אותך, ובבקשה תזכירי לי עוד פעם את השם שלך. מירי, נעים מאוד. גם לי היה נעים מאוד. תודה רבה ותשאלו את גיא ביציאה אם זה בסדר. יופי. תודה רבה. ביי מירי, יום טוב ושבת שלום. Así llegamos al final de este paseo. Nos queda mucho por descubrir en Corazín, así que de seguro que volveremos, esperando encontrar nuevamente a Miri y a los que allí trabajan y mantienen este parque nacional tan lindo como lo hemos encontrado hoy. Y si llegaron hasta aquí, les damos las gracias por su visita y esperamos encontrarlos nuevamente en nuestro próximo viaje.